לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. אז היום עשיתי לכם לו כיפור עם הפלטה צ'וקלט בר של טו פייסט. את האמת הפלטה הזאת היא לא שלי, שהחברה הכי טובה שלי אופצי, אז תודה אופצי. הסטאר אוף דה שואו זה הפלטה הזאת. אז אם אתם רוצים את הלוק הזה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז היום the star of the show זה ה-Too Faced Chocolate Bar. זה פלטה של Too Faced, החברה Too Faced. וליאל, החברה שלי, הביאה לי את הפלטה הזאת להשתמש בהם בסרטון. אז טיפה על הפלטה, האריזה שלה קשיחה. יש בה 16 צלליות, 2 גדולות, שזה כאילו דאבל, ו5 צלליות מאט, וכל השאר שימר. האמת שאין לי מושג מה אני עושה היום באיפור, אני פשוט אזרום. אני הולכת להשתמש בערבוב של 2 מקאפים, של מקיאז' BFF ולוריאל אינפליבול מאט הזה. וקצת מה-BFF. ואני אמרח אותו עם הביוטי בלנדר. ב-Wake Me Up של רימל בגוון 030 קלאסיק בייג'. אני אשתמש בפודרה של רימל 001 טרנספרנט. אני לוקחת את זה למברשת The BBP של אשלי. כמו שאמרתי לכם, אין לי מושג מה אני עושה היום, אז פשוט נתחיל. אני אשתמש במילק צ'וקלט. זה. מרציפן, שזה הצבע הזה, אני שמה אותו על כל העין. אני שמה מטריפל פאג' טיפה, שזה חום ממש ממש כהה. קצת ושמה בזווית החיצונית של העין ומטשטשת. לאש סנסיישנל החדש של מייבלין, הוורוד, הוא מושלם. זה המאסקרה שהתכוונתי אליה בטאג, היא מושלמת, מושלמת. אני הולכת להשתמש במברשת The Chiseler של אשלי וברונזר של איל מקיאז'.
סן ברונז. אני אשתמש עוד פעם ב-BB Peak, היא יותר גדולה ויותר אפשר לעבוד איתם. וזהו. אז זה הלוק, ואני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם מהסרטון, תעשו לנו לייק, ותירשמו כמובן לערוץ, בלחיצה להירשם או סאבסקרייב. תעקבו אחרינו באינסטגרם ובסנאפצ'אט, ונתראה בסרטון הבא. ביי!